יפית, חיפשתי את הי"בים בכל בית ספר, אני לא מוצאת אף אחד. מה, נגמר? אין כאן אף אחד? אין אף י"בניק? אני אומרת לך, אף אחד. אף אחד. חיפשת בכל מקום? בכל מקום. במחששה? על הבמה? חיפשתי. במידע? חיפשתי. לא הגיוני. לא הגיוני. לא מוצאת אף אחד. לא יודעת. לא יודעת מה להגיד לך. חבר'ה, אני מבינה, בהחלט מבינה את כל הרגשות של כולכם, אבל באמת, באמת, סיימנו. המחזור הזה סיים, כבר בדרך לצבא. עכשיו אנחנו צריכים לראות מה איתנו כצוות, איך אנחנו מתרגלים לעזיבה הזאת, איך אנחנו ביחד, נכיל אחד את השני, אולי ניפגש, נספר זיכרונות, נצחק קצת ביחד. אמנם עצוב, אבל חייבים להמשיך הלאה, אין מה לעשות. מה דעתכם? שאולי אפילו נשיר איזשהו שיר לסיום, ככה נתמודד עם הקושי ועם העצב? מה דעתכם? זה רעיון טוב? אולי נעשה את זה? הולך. כן? קצת עצוב וקצת קשה שאנו נפרדים, כי החיים פה בלי י"ב יהיו מעט שונים, ולא יודעים אם נסתדר כי זה פשוט אבסורדי, שעכשיו אתם עושים ואנו נשארים, כי ימדירי אין י"ב, ימדירי אין י"ב. חלמתי על שיעור ספרות, הכל היה בו 10, ספר מעניין מאוד וגם היה לו מסר. השיעור היה מושלם ולא היה בו חסר, כי החבר'ה בקניון ולא בבית הספר. קצת עצוב וקצת קשה שאנו נפרדים, כי החיים פה בלי י"ב יהיו מעט שונים, ולא יודעים אם נסתדר כי זה פשוט אבסורדי, שעכשיו אתם עוזבים ואנו נשארים, כי ימדירי אין י"ב, ימדירי אין י"ב, ימדירי אין י"ב, ימדירי אין י"ב. הפסקה גדולה, עכשיו אני עם כוס קפה, שומרת על הדשא שדבר כאן לא יקרה. לא עוברות דקות רבות, בקושי דקותיים, רטובה אני כולי מבלוני המים. קצת עצוב וקצת קשה שאנו נפרדים, כי החיים פה בלי י"ב יהיו מעט שונים, ולא יודעים אם נסתדר כי זה פשוט אבסורדי, שעכשיו אתם עוזבים ואנו נשארים, כי ימדירי אין י"ב, ימדירי אין י"ב. הלכתי לפינת עישון לתפוס את המעשנים, אבל פתאום כולם הלכו חיסור הם לא רוצים. נשמתי לרווחה אוויר נקי כמו בהרים, עכשיו נשארנו לעשן כאן בחדר מורים. איזה רקנות עכשיו עזבו התלמידים, מחזור י"ב הולך לים בעצת חיילים, זה הזמן שלנו לעבור לכפכפים, כי בעוד חודשיים שוב אנחנו מתחילים.